יפה תואר, יפה תואר עם עיניים מדהימות וחיוך כובש. הוא היה ילד מאוד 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 שמח, שאהב את החיים, שחגג את החיים ורקד את החיים. כל אירוע הוא היה פשוט חוגג. הוא אהב לעשות המון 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 דברים, והתמונות מזכירות לי איזה חיים, איזו ילדות מופלאה הייתה לבן שלי. הוא אהב לרקוד קפוארה, והוא אהב לשחק כדורגל, והוא אהב לנגן בתופים. הוא עשה כל כך הרבה דברים. הוא אהב באולינג, הוא אהב אקסטרים, הוא אהב את אילת, הוא אהב ספורט ימי. היו לו חיים צבעוניים ויפים כל כך, ובעיקר בעיקר בעיקר הוא היה ילד שמח שכולם אהבו. הוא היה מוקף בחברים, הוא נורא אהב את החברים שלו, והיה מלא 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 רגישות וחמלה כלפיהם, כלפי החלשים, כלפי בעלי חיים. ילד טוב שלי, ילד טוב, ילד טוב. מלא קסם וחדוות נעורים. מהמם שלי.